אח יקר שלי, נתת לו 100 שקל, תגיד לו, אתה יודע כמה זה אבא הוריד בשביל ה100 שקל האלה? תרד על הברכיים, תגיד תודה רבה. שהילד שלך ילמד מה זה הכרת הטוב. אמא שלו הכינה לו סנדוויץ', תנשק לה את היד. תנשק לאמא שלך את היד על הסנדוויץ' שהיא הכינה לך. כמה אנחנו צריכים לנשק להורים שלנו את היד. שהביאו אותנו לעולם, שגידלו אותנו, שחינכו אותנו, שהשקיעו בנו, השתבח שמו לעד, בחולי, בצער, במחוב. הם היו שם בשבילנו. תנשק לאבא שלך את היד היום כשאתה מגיע הביתה, לאמא שלך את היד, תגיד לאמא כפרה על העיניים שלך. את החיים שלי, תודה רבה על כל מה שעשית לי בחיים. אמת אחי, כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך על האדמה. אל תזלזלו, ההורים שלי שתיהם נפטרו לצערי הרב. אין לי את מי לנשק, אין לי את מי להעריץ, אין לי את האדמה שאמא שלי עומדת עליה לנשק אותה. כשהייתה חיה הייתי מנשק לה את הידיים ואת הרגליים. את הידיים ואת הרגליים, היא הביאה אותי לעולם, האישה הזו, כל החיים בלעדיה לא הייתי פה. בלעדיה לא הייתי פה, אחי. הכרת הטוב.